במשך הזמן האלה הודיע שבעולם מסתובב משוגע. והבן אדם הזה משוגע עלול להתגנב למקום, ללחוץ על כפתור ולהביא הרס וחורבן רחמנא ליצלן לכל העולם כולו. צריכים למנוע את זה, וזה לא פשוט. בן אדם הזה אי אפשר לחנך אותו ואין זמן, לא יודע מה הוא יעשה מחר. הדרך המהירה, היחיד למנוע את זה, זה האחדות של ילדי ישראל מתחת גיל המצוות, מכל העולם כולו, על ידי ספר תורה שכותבים בירושלים בין החומות. והרבי זירז והפציר וביקש מהחסידים עוד ילד ועוד ילד ועוד ילד לרשום אותם בעוד בספר תורה, וכל שבוע הרבי ביקש כמה ילדים כבר קנו את האותיות בספר תורה, והרבי ביקש זה דחוף, מוכרח לעשות את זה משהו יותר מהר, זה צו השעה, זה מה שצריכים לעשות היום. בערב חג השבועות, שזה היה ביום ראשון בשבוע, הלילה של יום ב' זה חג השבועות, היה החלטה של הממשלה בארץ, שזו ההזדמנות האחרונה לעשות פעולה של טיסה למדינה עיראק, משום המשוגע, סדאם חוסיין, עלול ללחוץ על כפתור רחמנא ליצלן. צריכים למנוע את זה, ורק ילדים באחדות שלהם יכולים למנוע את זה. והרבי ביקש אותו יום, ערב חג, כולם, כל החסידים שיעזבו כל עיסוקיהם, רק להתמסר לרישום ילדים בספר תורה, והרבי ביקש דוך מכל מדינה, כמה ילדים קנו אותיות באותו מדינה באותו יום. בסיס חיל אוויר בדרום הארץ, יצאו מטוסים עם פצצות לכיוון עיראק, מעל ירדן, הגיעו צפונה לעיראק, הורידו הפצצות, החריבו את הכור הגרעיני בעיראק. ואז חזרו והגיעו ליל שבועות בלילה, התפרסם את החדשות של הפעולה הצלחה של החיל האוויר. Der Fall ist mit Marzia, Mifza, Chodesh, לגמרי, אני will schreiben a Sefer Teire und der Eisische der Sefer Teire so soll sein mehr nicht Varzivis Hashem. Weil Jingelach und Nedelach was einen keiden Bar Mitzvah und keiden Bas Mitzvah und jeder von sie soll haben dort ein Nos.